שלום לכם, אנחנו כאן עם תוכנית נוספת של להרגיש את הזוהר. תודה שאתם מצטרפים אלינו. כרגיל אנחנו בוחרים קטעים נבחרים מתוך ספר הזוהר ולומדים אותם ביחד בצוותא עם הרב לייטמן, והקטע שבחרנו היום לקוח מתוך הקדמת ספר הזוהר, והוא מספר על משהו מאוד מעניין. זה מתחיל באות קפ"ז בהקדמת ספר הזוהר. רבי שמעון ברח מפני המלכות שציוותה להורגו. ונסתתר הוא ובנו במערה אחת, ולא ידעו איפה הוא. ועל כן יצא רבי פנחס בן יאיר לבקשו באיי הים. מטרם שיצא לאונייה, והנה באו הציפורים, ובפיה של אחת מהן מכתב אחד, וכתוב בתוכו, אשר רבי שמעון בן יוחאי יצא מן המערה עם רבי אלעזר בנו. הלך רבי פנחס אליו, ומצא אותו שנשתנה, וגופו מלא נקבים ופצעים מרוב הישיבה במערה. בכה עמו, ואמר, אוי שראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון, אשרי חלקי שראית אותי בכך, כי אם לא ראית אותי בכך, לא הייתי כך. פירוש, כי מרוב שנים שישב במערה, היה מוכרח לשב שם תוך החול, כדי לכסות עירומו ולעסוק בתורה, ונחלד בשרו מחמת זה. בכה עליו ואמר, אוי לי שראיתיך בכך. ענה לו רבי שמעון, אשרי חלקי אשר ראיתני בכך, שאלמלא לא ראיתני בכך, לא הייתי בכך. כלומר, שלא הייתי זוכה לגילוי רזי תורה. כי כל רוממות חוכמתו הגדולה זכה באותם י"ג שנים שהיה מוסתר במערה. נו, על רבי שמעון ידוע לנו הרבה. כל הזוהר מפרש דבריו לתלמידיו, וידוע כל ההיסטוריה שלו, איך שאנחנו רק צריכים לפרש את זה בצורה אחרת, שלא בעיה היה עם ממשלת הרומי הרשעת, אלא מפני שהתגלה בו עוד שכבה של הרצון שאפשר לתקן אותו ואז להגיע לדרגות עוד יותר גבוהות בעלייה הרוחנית שלו. לכן כביכול ברח כמו שבורחים מהפרעה, כך ברח מהממשלה הזאת שהתגלה בו והסתתר במערה. מערה זה כמו תיבה, הסתתר בה עם בנו זה נקרא מדרגה יותר גבוהה. רבי שמעון תמיד מדבר על המדרגה שהיא מדברת על תיקון העולם הזה, ואלעזר בנו מדבר על דרגת הגמר התיקון, המדרגה הבאה יותר גבוהה. ולכן ששני מדרגות האלו נמצאות במצב שאדם בורח אליהם ומסתתר במערה ונכנס לחול כדי לחזות את הגוף הערום שלו מכל, זאת אומרת שאין לו כבר לבושים בעולם הזה וחייב לחזות אותו בחול, שהוא יודע שזה כל זה החול, ועוסק בתורה, זאת אומרת בהמשכת האור כדי לתקן את עצמו במצב כזה. אז ודאי שעל ידי זה מגלה עוד חללים גדולים בתוך הגוף שלו, חסרונות ותכונות החדשות שנראים לאחרים כפגמים, כאיזה נקעים בתוך הגוף. ובאמת בעיני הרבי שמעון זה היה נראה ככלים החדשים לגילוי הרוחני, שדווקא בתוך אלו אותם מקומות החלודה וחולי שגוף שלו קיבל מזה שישב במערה, זאת אומרת שהסתתר מהרצון שלו
הגדול ויוכל לתקן את עצמו. על ידי זה קנה כלים החדשים, ובתוך כלים החדשים האלו גילה כבר את המדרגות שהן נקראות כאן הסודות העליונים, סודות התורה. ולכן ודאי הוא אומר שאשרי חלקי שאתה ראית אותי בכך. זאת אומרת שדווקא זה שאני כך נראה, בעיניך זה נראה שאני נמצא במצב רע, ואני יודע שאני נמצא במצב נעלה. אם אני רוצה להתפתח מבחינה רוחנית, אני צריך גם להיכנס למערה, ואם כן, מה זה אומר? בטוח. מה זה אומר להיכנס למערה? להגיע לרזין דאורייתא, כמו שכאן כתוב. אנחנו חייבים להגיע לכלים, לרצונות, לתכונות כאלו, שבהם לפי חוק השתוות הצורה מתגלה האור העליון, שנקרא רזי תורה. וזה אפשר רק מתוך תיקון הרצון האגואיסטי, שהופכים אותו על ידי החלודה הזאת, על ידי החולי הזה שנראה לאדם שלא מבין, הופכים אותו על מנת להשפיע. כי כל הרוחניות אנחנו משיגים לפי חוק השתוות הצורה. אז אנחנו צריכים להיות מותאמים לאותה רוחניות. זה מה שהוא השיג במערה. אבל מה זה להיכנס למערה? איך אני יכול להיכנס למערה? מערה זה נקרא שאתה מוכן להתבטל כלפי העליון, שמתגלה אליך, והוא אומר לך, אתה תוותר את האגו שלך עד הרמה שכל מה שיש לך עכשיו לפניך, זה ייראה כמצב השלם. תקבל כל המצב שלך שאתה נמצא בו, כי בא מאין עוד מלבדו וטוב ומיטיב, שאתה נמצא בתוכו. כי אנחנו גם עכשיו נמצאים, כולנו כך, בתוך הבורא. כולנו נמצאים בעולם אינסוף. כולנו נמצאים במלכות עליונה. אבל האם אנחנו רוצים כך לקבל את זה? או שאנחנו נמצאים באיזה התנגדות והתנגשות, ונראה לנו במקום המצב השלם, עולם השלם, נראה לנו העולם הזה שהוא רע. ההבדל הוא רק בהסתכלות שלנו, בקליטה שלנו. אנחנו צריכים לתקן את הכלים שלנו בלבד. לכן מקבלים על עצמנו שליטה עליונה, שאין עוד מלבדו, ושהכל טוב ומיטיב. משתדלים את זה לעשות בכל האפשר. מגיע האור, ומתוך המאמצים שלו עוזר לי לעשות את ההתאמה הזאת. איך? בזה שהרצונות הקודמים, התכונות הקודמות שלי, הוא מתקן אותם בהתאם למדרגה העליונה הזאת. ואז אני נראה כלפי המדרגה הקודמת כמלא חולי, מלא חלודה. אני עוזב את הבגד שלי הקודם, זאת אומרת לבושים שלי, כל מיני מילואים שלי שהיה לי קודם, ומרגיש את עצמי ערום מכל, בחוסר כל. אבל זה טוב. אני מוכן להתחסות עכשיו באפר של המדרגה יותר עליונה, לקבל ממנה את הכל מה שיש שם כדבר הגדול ביותר, וכך להתקדם. זאת אומרת, זה ויתור ממצב שלי למצב יותר גבוה. כך אנחנו גם כן בעולם הזה בעצם עושים. בלא כל כך לדעת, אם אני רוכש מקצוע, אם אני רוצה להידמות למישהו, ללמוד ממישהו משהו, אני מבטל את עצמי כלפיו. אני שומע, אני מסתכל, אני רואה אותו כגדול. אותו דבר ברוחניות. וגם כן, 13 שנה האלו, כן, שנמצאים במערה, זה כנגד כל הי"ג תיקוני דיקנה, זאת אומרת שהוא מגיע לדרגה גבוהה שנקראת רזין דאורייתא. סודות התורה, שבהחלט הוא יכול להגיד שאשרי חלקי שראית אותי כך, שאתה רואה אותי כך. כי באמת אולי נראה לך שאני סבלתי, אולי נראה לך שאני עכשיו נמצא בחולי גדול, בצער גדול, אבל אני, רק בעיניך זה כך נראה. והוא אומר את זה לחכם גדול שעומד לידו, רק שעוד לא השיג את הדרגה הזאת. אמרת שמערה זה מצב שדומה לתיבה. עכשיו, תיבה, עד כמה שאני מבין, זאת הסביבה, סביבה טובה.
אז למה בכל זאת גוף שלו, של רבי שמעון, היה מלא פצעים ונקבים? כי הוא זו סיבה עדיין לא טובה. מוכן היה לסביבה הזאת, הוא נכנס אליה בוויתור על הכל. בערום, נכנס לשם, הסתתר בחול, זאת אומרת נכלל ממש בדרגה התחתונה ביותר של אותו המצב הגבוה, המדרגה יותר גבוהה, נכלל בה, ושהיא תשפיע עליו ותעשה ממנו הכל. וודאי שהתיקון היותר גבוה כלפי התיקון הקודם שהיה לו, הוא מה שעשה בו את החלודה הזאת, את החולי בגוף. זאת אומרת, שינה לו את הגוף, שיפר לו את הגוף כלפי מדרגה עליונה. הגוף הזדחך יותר, נעשה יותר זך. בעיני האלו שנמצאים במדרגה יותר תחתונה, הוא נראה לא כל כך טוב. אבל בעיניו, שהוא נמצא כבר במדרגה עליונה, הוא שמח ומאושר. אז אי אפשר להגיד שהוא סבל שם. כאילו, כלפי אחרים כן, כלפיו עצמו הוא לא סבל. הוא עשה עבודה גדולה, אז מה זה נקרא סבל או לא? כל העבודה שלנו לא צריכה להיות בסבל. אנחנו צריכים לראות שביטול כלפי המדרגה העליונה כדי לעלות אליה, זה צריך להיות בשמחה, אחרת זה לא מתקבל ברוחניות. אתה לא יכול לכופף את עצמך, לבכות ולהגיד שאתה מאושר. בלתי אפשרי. זה עבודה ברצון של האדם. אי אפשר כאן לשקר. כניסה לתוך הסיפור הזה, מסופר שרבי פנחס בן יאיר בא לבקשו באיי הים, ואז מטרם שהוא יצא לאונייה, הנה באו ציפורים, ובפיה של אחת מהן מכתב אחד. ושם כתוב שרבי שמעון יצא מה זה כל הוא רוצה להיכנס לאונייה, לאיזה מצב? רבי פנחס זה היה גם כן, הוא אחד מהגדולים הענקיים, כן? זה כמה שאנחנו מכירים אותו מכל מיני הכתבים, אבל תראו בכל זאת, מה רבי שמעון השיג על זה. כן, אבל ציפורים וכל הידיעה הזאת שהוא מקבל בצורה כזאת, זה רק אומר עד כמה שהמדרגות הן גדולות ושונות, שפער בין המדרגות הוא גדול כל כך. שהוא חשב למצוא אותו במי הים, ובסופו של דבר הוא מצא אותו במערה, שיוצא ממערה, אם לא הציפורים, זאת אומרת, אם לא ההכוונה מלמעלה, ודאי שלא היה מגיע אליו. אבל בכל זאת, שהגיע אליו, שרצה לחפש אותו, יש פה עוד הרבה תוספות לסיפור הזה, כן? שבכל זאת שיצא לחפש אותו ורצה להגיע לדרגתו, זאת אומרת, רצה להתייחד עם הנשמה הזאת הגבוהה, חיפוש עצמו, זה מה שהביא אותו למצב שהוא נמצא עכשיו במגע עם רבי שמעון שהגיע למצב החדש. זאת אומרת, רבי פנחס הוא גם כן כתוצאה מהחיפוש הזה, מהעבודה הזאת הרוחנית שעשה, הוא גם כן הגיע לעליית הדרגה. אז זה מעין הזדמנות כזאת להסתכל לתוך מדרגה עליונה ולראות מה קיים בה? אמנם שנמצא בקשר עמו, אבל עדיין לא יכול להשיג את הפנימיות שלו. הוא עדיין לא מבין את הכלי ואת האור שנמצאים ברבי שמעון. זאת אומרת, הוא עדיין רואה אותו עם נקבים, כן, נפצעים. כן, אבל כבר ישנה המגע. זה דבר מאוד גדול. זה מאוד מרגש. הסיפור הזה, הוא מדבר על הקשר בין שתי מדרגות, שהוא מאוד מאוד דרמטי, הייתי אומר. כי להגיע ממצב כמו שהיה רבי שמעון מקודם, גם כן אותה מדרגה כמו הרבי פנחס, כן? ולמצב כמו אחרי מערה, זה מצב מאוד מאוד שונה. אני רוצה לחזור לנושא של המערה, כאילו, ברור כאילו המצב של רבי שמעון שהוא צריך להתנתק כדי באמת להירקב ככה מבפנים, לקבל את האין עוד מלבדו, אבל יוצא שזה כאילו זה הפוך מכל מה שאנחנו מדברים בעצות מקובלים, שהאדם לא מוציא את עצמו מהחברה ובתוך החברה הוא נמצא, ומצד שני לא ברור, אם אדם לא יוציא את עצמו מתוך כל נגיד ברמה שלנו אפילו, אם אדם לא מוציא את עצמו מתוך כל הרצונות ולא מנתק את עצמו, אז איך הוא יכול להגיע להצדקה של אין עוד מלבדו? איך הוא יכול להתמודד עם זה? זה לא מנוגד בכלל קשר בין הבני אדם, בצורה שאני מקבל מהם כוח,
הערכה של מטרת הבריאה ואת הרוחניות וויתור עצמי כלפי הבורא. אני מקבל כל הדברים האלה מהחברה, מאיפה אני עוד אקח? העליון הרי נסתר ממני. מי ייתן לי כוחות לבטל את עצמי כלפיו, לראות אותו כעליון, לקבל כוח ונחיצות, להתפטר מכל הלבושים שיש לי עכשיו, להיכנס לחול של מדרגה הבאה, שנראית לי חול. אני מסתתר בה ממש בחול, כדי לקבל ממנה את הפנימיות שלה. כל זה אני מקבל מהקבוצה, מהסביבה. אני בלי זה לא יכול לבטל את עצמי כלפי העליון. אבל כשאני נמצא בתוך סביבה, עדיין אני נמצא בתוך עוד רצונות חוץ מהערכה הזאת. כאילו פה יוצא... לא, אז זה בשבילי סביבה. כל היתר זה לא סביבה. ואז אני נכנס לתוך העליון, אז העליון זה גם כן בתוך הסביבה שלי, רק יותר פנימי. אנחנו צריכים להבין שסך הכל אנחנו מדברים על הכלים. כלים שלנו. כלי שאני נמצא עכשיו, זה הסביבה שאני כלפיה מבטל את עצמי בדרגה מסוימת. זה נקרא שאני נמצא ברמה מסוימת של הרוחניות. ועכשיו אני צריך לקבל מהסביבה כוחות, לבטל את עצמי כלפיה בדרגה עוד יותר גבוהה. ואז אני מרגיש בקשר שלי איתם, שאני אגלה מציאות עוד יותר עליונה, נגיד רבי שמעון לפני המערה, רבי שמעון אחרי המערה. זה מדובר על זה שנמצא בוויתור מסוים כלפי הסביבה, קודם ועכשיו. והאדם שנמצא עכשיו וצריך לדאוג למשפחה ולפרנסה ולכל מיני בעיות כאלה, הוא לא נכנס למערה פיזית. מה זה לא נכנס? גם בענפים נכנס למערה פיזית, לא הלך אחר חרובים, ישב שם בנחל, לא? זוהר לא מדבר על זה בכלל, אף פעם. אבל זה ביטוי, לא? זה ביטוי לזה שאדם מתנתק, גם כאילו... נו, בוא נראה אותך, נו, תיכנס למערה, תתכסה בחול, בוא נראה אותך עד כמה שתצא חכם משהו. מה, זה בכלל לא נכון. כולם מדברים רק על מה שקורה ברוחניות. יש עניין ששורש רוחני צריך להגיע לענף הגשמי. ובאמת הסיפור הזה יכול להיות שבאמת התגשם בצורה כזאת כמו שהזוהר מספר. אבל הזוהר מדבר לגמרי על מונחים רוחניים. מה זה? רבי שמעון היה צריך להסתתר במערה ולשבת ולאכול חרובים האלו ולשתות מים, ויצא שם הכל, ואז עזבו אותו בשקט והוא יצא. ומה הוא הרוויח מזה? מה הוא הרוויח? נו, שישב בכל מישהו. הוא הרוויח התנתקות כאילו מרצונות של העולם הזה. על ידי מה? על ידי החול, על ידי המים, על ידי החרובים. אנחנו לומדים מה זה חרובים, מה זה חול, מה זה... חרובים זה מחרוף, שהוא כל הזמן מבטל על הדרגות שלו. המים זה חסדים, וחרוף זה שחותך מעצמו המצבים הקודמים. על ידי זה רק הוא מתקדם, וזה חול בשבילו, זה מה שנראה לו מדרגה יותר עליונה כחול. הוא מקבל את זה כדבר הגדול ביותר, למעלה מהדעת. וכך זה נקרא מערה, שזה אור המקיף של העליון, שהוא בזה מסתתר מאיזה רומי, איזה כל הממשלה הזאת. זה כמו שפרעה שמתגלה בתוך האדם. אין כאן שום ציור גשמי. אז בוא נשאל אחרת, איך אדם יכול להתקיים בכזה רובד פנימי, בכאלה חיים פנימיים, למרות שהוא צריך בצורה חיצונית עדיין להיות קשור לכל המציאות? מה זה מפריע? הרבש היה פועל בניין, פועל כבישים, חוץ מזה היה ממש באיזה דרגות גבוהות, לא מובן. למה זה האדם שמקבל כל העולם כעגול, שבא מהבורא, והבורא מסדר לו כאלה תנאים, זה אישה, זה ילדים, זה חברים, זה דחפים שלי, זה רצונות, זה הפרעות כל מיני, וזו המטרה, ואני צריך עם כל זה, עם כל המכלול הזה, להסתדר. אני לא רואה פגם בשום דבר עכשיו שקורה מסביבי, אלא הכל זה סימנים איך אני מסדר את עצמי. אני רוצה לשאול אולי בהמשך לדברים האלה שאתה אומר, מה אני אמור לעשות עם הסיפור הזה? יש פה סיפור שאת רובו אני לא מבין, עכשיו אתה הסברת אותו, מה אני אמור לעשות עם זה עכשיו? איך אנחנו צריכים באמת
כאן זה סיפור קצר, זוהר הוא בכלל מאוד מקצר, והוא בכל זאת נכתב לבעלי כבר מדרגה. אבל אנחנו צריכים מזה לראות עד כמה שאדם צריך לוותר על יחד עם כל החיים שלו, כן? עם כל מה שיש לו, איך הוא צריך לסדר את העולם הפנימי שלו, שהוא ממש פושט את עצמו מכל הלבושים, מקבל מדרגה עליונה למעלה מהדעת, מבטל את עצמו לגמרי, ונמצא שם רק כדי להשיג אותה. זה בעצם מאיפה הסיפור. אני לוקח ידע לדברים האלה? אני לא יודע מה זה נקרא לפשוט את עצמי ולבטל את עצמי. נו, זה אנחנו לומדים, בסך הכל אנחנו מקבלים את זה, אבל לעיקר העבודה בעצמה היא בתוך הקבוצה, היא בתוך הסביבה. ואנחנו, ברוך השם, היום כבר נמצאים במצב שאדם מוצא את הסביבה שלו להתפתחות. דרך האינטרנט, ערוץ 66 וכו'. אדם יכול למצוא לעצמו סביבה שכלפיה הוא יכול להתבטל בזה של לקבל ערכים מתוך השידורים, מתוך התוכן שלנו, מתוך העיקר זה מהזוהר ותלמוד הספירות, כל הספרים הבסיסיים האלה של הגדולים שלנו, המורים שלנו, מחומר אותנטי, וכך להתקדם. ישנו הכל. אני חושב שהיום כל אחד שרוצה לעשות ממש אותו מאמץ כמו רבי שמעון, יכול לקחת את מה שאנחנו הכנו לו, ומי אנחנו. אלה מקובלים הגדולים, אבל אנחנו כאילו מגישים את זה, כמו מלצרים. כל הספר הזוהר ותלמוד ספירות, כתבי הארי וכו' וכו'. אנחנו מגישים את זה בצורה כמה שיותר קרובה לאדם, והוא יכול לעשות אותם המעשים כמו המקובלים הגדולים האלה, ולהגיע לשלמות כמו שהם. כל החומת הקבלה היא מדברת בצורה מאוד מאוד עניינית, ממש למימוש. אם מדברים בצורה עניינית, מסקרן אותי מאוד לדעת למה הוא בדיוק זכר רבי שמעון, וגם למה כל העילה הזאת של הכבוד... י"ג תיקוני דיקנה, בצורה ברורה, ראש דארי חמפין. מה זה אומר? רזין דאורייתא, איפה שהאור הגדול המגולה בצורה שלמה. זה, בוא נגיד כך, גמר תיקון הפרטי. תתאר את זה קצת מבחינת תחושות ורגשות. למה רבי שמעון, כן, רבי שמעון, למה הוא כאילו רבי שמעון? מה הופך אותו לרבי שמעון? למושא הערצה שדורות, כולם, כאילו רבי שמעון, זה כאילו סמל לטופ של הטופ. מה הוא השיג? בעל הסולם מסביר לנו שזו היה זמן מיוחד ומקום מיוחד ונשמות מיוחדות, שיחד כל הדברים האלה, זמן, תנועה, מקום, נשמות עצמם, עולם של הנפש, מה שנקרא, הצטברו יחד בצורה כזאת, אחרי חורבן שנפלו, אז היו כל התנאים כדי מצד אחד לקחת את החורבן שכבר התרחש, ומצד שני לקחת את המדרגה, מה שהיה לפני החורבן, ובפער בין המצבים האלו, עם התלמידים, עם עצמו, עם השורש נשמות שלהם, שזה היו 10 נשמות המקוריות, כל אחד הוא ותלמידיו. לרכז כל ההשגה שלהם מתוך חושך שכבר מתגלה, ומתוך האור שהם משיגים עדיין, זה לעומת זה, לגלות את זה באוצר כל כך קדוש כמו ספר הזוהר. זה היה באמת מצב מיוחד, זה נס, זה מתנה שבורא נתן לנו מהשמיים. בגלל הזמן שזה היה בין הגלות ל... כן, זה הזמן, כן, ודאי. היום ספר הזוהר מתגלה ונפתח לכל בני האדם באשר הם. אנחנו בדיוק עומדים בימים שרוצים לעשות הסכמים לפרק את הגרעין מארצות הברית, מובילה איזשהו מהלך שכאילו בוא נרגיע את הטירוף הזה הגרעיני. כאילו יש איזושהי הרגשה של לחץ, שכאילו הגענו לאיזשהו מקום שהוא נורא נורא מפחיד, ומפה כבר מאוד מאוד מסוכן. אז אולי בואו נסכים ביחד להרגיע קצת את הלחץ הזה שנוצר. איך ספר הזוהר שמתגלה היום יכול במשהו לתרום לנו כמין אנושי, לא כיחידים, אלא כמין האנושי בכלל? ספר הזוהר, כמו שכתוב בו, הוא צריך להתגלות בימינו כדי להציל את כל האנושות מהמצב שאנחנו
לפי התוכנית הבריאה הגענו. אין כאן שום דבר מיוחד ולא בלתי צפוי. כתוב בזוהר כל המצב הזה מראש, איך שאנחנו היינו צריכים להגיע אליו, ואני שמח מאוד שאנחנו חיים במצב שרואים את זה בחוש, ויכולים להתחיל לממש את חוכמת הקבלה, לתקן את עצמנו, לפזר את זה לכל העולם, ללמד את כולם, ואנחנו נמצאים ממש בתחילת הדרך, דרך האור, והזוהר הוא מה שצריך להאיר לנו את הדרך. אז כל האיומים האלו זה רק כדי שאנחנו עוד יותר ויותר מהר ניקח את האמצעי הזה לחיים טובים ונממש אותם. איך בדיוק זה? מה הקשר בין זה שלומדים זוהר לבין שעכשיו משהו ישתנה בעולם? לעולם שלנו לא חסר כלום חוץ מהאור העליון. האור העליון הוא נותן חיות, רוגע, שלווה, הרמוניה, הכל זה בא על ידי האור. האור העליון, אם אתה לא נמצא מתאים לו, אז הוא מקרין לך ההפכיות הזאת, ואז אתה מרגיש אותו בכל מיני צרות, בכל מיני הרמות של הצרות, בריאות, כלכלה, ביטחון, שנאה, פשע, כן, בעיות אקולוגיות למיניהם. והבעיה היא רק שאנחנו נתאים את עצמנו, שאנחנו כל הזמן נתקדם יותר ויותר ויותר לאור. הבעיה היא שהאגו גודל, אנחנו כל הזמן מתרחקים מהאור, וצריכים את האגו הזה להתאים כל הזמן לאור. ואז מצבנו יהיה מושלם. עם המילים האלה שלך, להתאים את עצמנו לאור, בוא ניכנס שוב לסיכום התוכנית ונקרא את המאמר הנפלא הזה מהזוהר. הקדמת ספר הזוהר, עוד קפ"ז. רבי שמעון ברח מפני המלכות שציוותה להורגו, ונסתתר הוא ובנו במערה אחת, ולא ידעו איפה הוא. ועל כן יצא רבי פנחס בן יאיר לבקשו באיי הים. מטרם שיצא לאונייה, והנה באו הציפורים, ובפיה של אחת מהן מכתב אחד, וכתוב בתוכו, אשר רבי שמעון בן יוחאי יצא מן המערה עם רבי אלעזר בנו. הלך רבי פנחס אליו, ומצא אותו שנשתנה, וגופו מלא נקבים ופצעים מרוב הישיבה במערה. בכה עמו, ואמר, אוי שראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון, אשרי חלקי שראית אותי בכך, כי אם לא ראית אותי בכך, לא הייתי כך.